שמונה שעות בשבוע אומנות, בנוסף לכל כיתות האימונים האחרים, לצורך מפגש תעודת בגרות מלאה. אנחנו לומדים את מקצועות האומנות יומיים מלאים בשבוע, בימים שני וחמישי, כלומר אנחנו נאלצים לדחות את יתר המקצועות של מקצועות האימונים בארבעה ימים. כך שמי שבא לשמור כאן, הוא יוצא למעשה ערך מוסף אחד כולל משמעותי. ומכיוון, עם תעודת בגרות ציונית מלאה על כל רצף המקצועות האימונים, אנגלית, מתמטיקה,